היי, אני לנה מיינארט, וכמו שאתם רואים, אני בחורה די מסוכנת, כי יש לי חרב. והיום אנחנו מתחילים לשחק במשחק חדש שנקרא סימולטור החרבות. קיצור, מה אנחנו הולכים לעשות? האמת, אנחנו הולכים להרוג את הגובלינים האלו, לקבל יותר כוח, וכל שנייה להפוך ליותר ויותר חזקים. ויש לי רק שאלה אחת. למה הוא לא נוקם בי? למה הוא לא נותן לי מכות? למה רק אני מרביצה לו? קיצור, כמו שהבנתם, קיבלתי א', 200 מטבעות, ב', 46 נקודות כושר, וג', כתבו לי שקיבלתי נשק חדש. אז זה מה שיש לי עכשיו. חרב מעץ. וזה מה שקיבלנו לפני שנייה. חרב ישנה. אחלה, אז כנראה שהיא יותר טובה ממה שהייתה לי. אז יאללה, לוקחים אותה. אז עכשיו המשימה שלי זה לנצח עוד שני אויבים. וכאילו, אתה האויב שלי, כן? אתה האויב שלי. לא באמת, אבל למה אתה לא מרביץ לי? תקשיבו, די כואב לי ללכת איתו מכות. כי הם בכלל אפילו לא מנסים להגן על עצמם. וכמו שאתם מבינים, זה לא ממש פייר. אז יאללה, קיבלתי עוד נשק אחד. קיבלתי... מה קיבלנו אבל? הנה, זה. Bone Dagger. דאגר עצם. והוא יותר חזק מחרב שיש לי עכשיו. יאללה, לוקחים אותו. ושאלת היום, את מי אתם אוהבים יותר? את נועה קירל או את נטע ברזילי? ההצבעה בתגובות למטה. ועכשיו ממליצים לי לפתוח את הפט הראשון שלי. יש פה פטים, בטח יש פה פטים. במשחקים כאלה תמיד יש פטים. ובטח ובטח מקבלים פטים כאן. ויש לי רק 600 דולר, וזאת אומרת שהדבר היחידי שאנחנו יכולים לפתוח כאן עכשיו זה הביצה הזאת. הביצה הכחולה. יאללה, היא עולה לנו 500 מטבעות, ואיזה פט אנחנו הולכים לקבל עכשיו? אני מאוד מקווה שמשהו איכותי, משהו טוב. והסתבר שלא ממש. קיבלנו פט הכי רגיל שיש. כמו שאתם רואים, זה אפור וכתוב כאן common. אבל תראו איזה חמוד. זאת לטה עם קרניים. ורגע. מה את הולכת לעשות? איך את הולכת לעזור לי? היא קצת מוסיפה לכוח שלי. אחלה. ותראו, אפשר אפילו להאכיל אותה? ומה את אוכלת? במה אפשר להאכיל אותך? בכסף? היא אוכלת חול כחול שמשיגים אותו בדאנג'נים. הבנתי אותך. בסדר, אז לפני שאנחנו הולכים לדאנג'ן, אנחנו בטח ובטח צריכים להשיג איזו חרב טובה. ואיך עושים את זה נכון? אנחנו פשוט מרביצים לגובלינים, כי כמו שאתם רואים, כל שנייה אנחנו אוספים יותר ויותר כוח, כן, כל מכה גומרת להם יותר ויותר בריאות, ושוב פעם יש לי עוד 500 מטבעות. וכן, מי שרוצה שגם לא יהיה מלא כסף, שימו לייק. לייק זה לא ממש יעזור לכם להתעשר, אבל לפחות אני אראה כמה אנשים רוצים להיות עשירים. אז יאללה, שימו את האגודלים שלכם. יש לי פה עוד חרב חדשה? לא, אין לי. אין לי עוד חרבות. וואו, אז אתה אורק. אתה כבר הרבה יותר גדול מגובלינים האלו. ומשום מה חשבתי שהאדום הזה הולך לתקוף אותי בחזרה. אבל לא, אתם רואים? לא רוצים להתעסק איתי. או שהם עצלניים מדי, או שאנחנו צריכים פשוט לעבור לאזור יותר מתקדם. כלומר, אני באמת מקווה שבשאר הלבלים, האויבים שלנו הולכים להילחם בנו. אשכרה, להילחם. ולא סתם לעמוד ולחכות עד שאני אהרוג אותם, כן? כן. טוב, אז כמו שאתם רואים, יש לנו כמעט 2,000 מטבעות, ובואו נקנה עוד פט אחד, כי למה לא? למה לא לקנות עוד פט? את מי נקבל עכשיו? בדיוק אותו דבר! טוב, האמת עשינו את הכסף הזה בצ'יק צ'אק, אז בואו נבזבז אותו על ביצים. בואו נראה מה נקבל עכשיו. חתול, אחלה, קיבלנו חתול. יש פה עוד איזה משהו יותר נדיר, משהו שבאמת הולך להוסיף לי. טוב, הבנתי אתכם, בזבזתי כבר את כל הכסף כמעט. מה שנשאר לי זה פחות מ-400 מטבעות, ומה אנחנו הולכים לעשות עכשיו? רגע, מי זה? תראו, יש לו סימן שאלה. והוא מדבר איתי, שאלו מה אני צריך את העזרה שלך, כוחות האפל השתלטו על היער שלנו. ואיך אני עוזרת לך בזה? את יכולה בבקשה להרוג גובלין? כאילו אחד ירוק כזה? אין בעיה. הבנתי, אתה הולך לתת לי משימות, ואחרי זה לתת לי צ'ופרים, כן? טוב, אחד, שתיים, כן. אל תתקרבו אליי. אתם רואים? אתה כבר לא גובלין, אתה אורק, אבל בסדר. אני הולכת לגמור גם איתך, כן? אני הולכת להרוג אותך, כי אני צריכה שיהיו לי יותר מטבעות. כי עבור אורק אחד אנחנו מקבלים משהו כמו 2,000 מטבעות. יש מצב? איפה עוד גובלינים? תקשיבו, אני הורגת אותם כמעט במכה אחת. הנה, הופ!
ומה שנשאר לנו זה משהו סביב 100 health פוינטים. קיצור, אתה תהיה האחרון. ביי ביי. אחלה. סיימתי עם המשימה הראשונה שלי. הלן סטיב, מה נשמע? מעניינים? ראית מה זה? סיימתי להרוג גובלינים. ומה אתה נותן לי? אז עכשיו תהיה יכולה בבקשה להרוג אורקים בשבילי? וואו. הבנתי, הוא רוצה שאני אשכרה אחפור במשחק. טוב, אבל לפני שאנחנו הורגים אורקים, בואו נעשה סיבוב ונראה מה עוד יש במשחק הזה. אז יש כאן אפגרידים לפי מה שאני רואה. בואו נראה איך קונים אותם. קונים אותם במטבעות שאנחנו אוספים. אז אפשר לשפר כוח, אפשר להוסיף מקום באינבנטורי. יש לי אינבנטורי? עכשיו נבדוק. ואפשר להוסיף מהירות. אנחנו נקנה את כולם. כן. אומייגאד, האפגרייד הבא זה כבר יותר מ-2,000 מטבעות. תקשיבו, המחירים כבר עלו. ומה עוד אפשר לקנות? רגע, יש לי עוד חרב. וואו, אימאלה, ממתי יש לי את החרבות האלו? אז תראו, יש לי חרב אפיק עם כוח 17. מצוין. אז עכשיו אני אהיה עוד יותר חזקה. שמעתם? אבל איך זה מוסיף לי? אבל עוד לא הרגתי את אף אחד. היי, טוב, בואו נקפוץ לחנות. בואו נראה מה הם הולכים למכור לנו כאן. האמת, כל הדברים האלו קונים בכסף אמיתי. בסדר, יש פה מזל, יש פה מטבעות, יש פה כל מיני באפים, אבל אתם מכירים את הסגנון שלי. אני מעדיפה לשחק רק במטבעות שמקבלים במשחק. כי זה הכי פייר, זה הכי מעניין. כן, זה עוד באפים, סתם מטבעות טוב, בסדר. אז אנחנו לא הולכים לחזור לחנות הזאת. מה יש כאן? אימאלה, מה קורה כאן? לא באמת. יו, כדי לפתוח את התיבה הזאת, אנחנו צריכים לאסוף 500,000 דולר? את זה פותחים ב3 מיליארד? אימאלה, אני בהלם. תקשיבו, אנחנו באמת צריכים להתחיל לאסוף כסף. אנחנו צריכים להרוויח כמה שיותר. ומה עוד יש כאן? זה סתם לוחות עם אלופים. אוקיי, וזאת תיבת מתנה. קיבלנו כמעט 8,000 דולר. יופי, וקיבלנו באף ל10 דקות, כלומר יותר מזל, וקיבלנו גם שיקוי כסף, ושמו לנו אותו באינבנטורי. עכשיו הבנתי למה אנחנו צריכים יותר מקום באינבנטורי. אוקיי, אז מה נעשה? אולי כדאי לנו להשתמש במזל, או שכדאי לנו להשתמש בשיקוי הזה? כבר השתמשנו בו. טוב, אז שתינו את השיקוי, הנה הוא כאן. ומה זה? יש פה גלגל המזל? אז בואו נראה מה אפשר לקבל כאן. בואו נראה איזו מתנה הם הולכים לתת לי. כן. יואו, זה עוד שיקוי אחד. יותר כוח ל-15 דקות. תודה, קיבלנו. לסגור. כן, ראיתי ששמו לנו אותו בתיק. יש עוד משהו שעוד לא בדקנו? כן, זה. אז כמו שאתם רואים, עכשיו אני נובית, וכדי להגיע לדרגה של מתחיל, של בגינר, אני צריכה לאסוף 75,000 נקודות של כושר. בסדר, אז אנחנו צריכים להזיע כדי לקבל אותם, כן? אנחנו צריכים לחתוך את כל האורקים האלו ואת כל הגובלינים. נכון, יש לנו משימה להרוג אורקים. כן, כמה מכות והעניין סודר. זהו, סיימתי איתך. ותראו, הכסף מתמלא ממש מהר. אז להרוויח 500,000 דולר, זאת משימה לא בלתי אפשרית. כן. זהו, הרגתי אותך ואתה תהיה אחרון. מי כבר נתן לך כמה מכות? בטוח לא אני. ואנחנו צריכים להרוג עוד אורק אחד ואתה תהיה אחרון. כן, אתה. בבקשה, תצטרף לחבר'ה שהרגתי כבר. ואנחנו הולכים להחזיר את המשימה הזאת לסטיב, לגבר הזה שתמיד מבקש ממני שעזור לו. טוב, איך אתה הולך לפרגן לי? הוא נתן לי 7,500 דולר. אז עכשיו תוכלי בבקשה להרוג בשבילי את אביר האפל? אין בעיה, אבל איפה הוא? איפה מוצאים אותו? ומי זה אביר האפל? יש לי תחושה שהם נמצאים בדאנג'ן. וזה דאנג'ן? יש מצב שזה דאנג'ן? בואו ננסה להיכנס. לא, זה בטוח לא דאנג'ן. זאת פשוט טירה. גם כאן יש חנות. מה אתה מוכר? מה אפשר לקנות? או, והוא גם מוכר באפים. תמורת מטבעות כחולים? אין לי מטבעות כאלו. אז כנראה שאנחנו הולכים להרוויח אותם אחר כך. וזה נראה כמו פורטלים. כמו פורטלים שעושים בהם מה? בואו ניכנס לראשון הזה? אפשר להיכנס? לא. לא הצלחנו להיכנס. טוב, אנשים. אז כנראה שכדאי לנו לחזור לפה אחר כך. כדאי לנו לשפר את המיומנות שלנו. אלן, אנשים, למה אתם עומדים באוויר? לא באמת, למה הם עומדים באוויר?
טוב, תרגישו בנוח, תעשו מה שבא לכם. אז איפה אפשר למצוא את אביר האפל? או, כאן! יופי! ויש להם 300,000 בריאות! תקשיב, ייקח לי נצח להרוג אותך! וגם אתה לא מנסה ללכת איתי מכות. הוא נעלם! מה כאילו, אתה הרגת אותו! וואו! וכאן מחכה לנו בוס! אבל כדי שאנחנו נוכל להיפגש איתו לפני זה, אנחנו צריכים א', לקבל יותר כוח, ב', לסיים עם המשימות שלנו, וג', אולי לקבל נשק עוצמתי יותר, כי מה שיש לי זה טוב, אבל זה לא הכי טוב שיש. אוקיי, אז כמו שראיתם, קיבלנו חרב חדשה. אז החרב שלי היא בנשק 17. זה 10, 10, 6, 6, 10. אז הסתבר שהחרב שלי היא הכי חזקה בינתיים. יאללה, זה באמת חדשות טובות, תעצור, תעצור לרגע. אני צריכה להרוג אותך כדי לסיים עם המשימה הזאת. כן, אמרו לי להרוג אבירים. ואתה אביר, וזאת אומרת שאני צריכה להרוג אותך, כן? הנה, הרגתי, המכה האחרונה. זהו, חוזרים לסטיב, סטיב, ראית מה זה? ראית מה עשיתי? כן, הרגתי הרבה אנשים, וגם את האורקים האלו, וגם עוד אורק אחד. האמת, אני כן, אני הורג את אותם פשוט על הדרך כדי להרוויח יותר כסף. כמה יש לי? 90,000 דולר? טוב, אחלה. זה אומר שעכשיו אנחנו הולכים להשקיע את הכסף הזה באפגרדים, אבל לפני הכל בואו נראה איזה קווסט הוא הולך לתת לי. קיבלנו עוד 15,000, ראיתם? אז אני יכולה בבקשה עוד פעם להרוג בשבילי אבירים, אבל לפני שנייה הרגתי אותם. מה כאילו, לא ראית? עכשיו הוא רוצה שאני ארוג בשבילו 10 כאלה. אין בעיה, אבל לפני הכל אני רוצה להשתדרג. כן, לפני הכל אנחנו קונים אפגרדים. זהו, 1-1-1, ועוד פעם, הנה, הגענו ללבל שלישי, ואני צריכה לקבל יותר כסף, כי כמו שראיתם, הכסף התחיל להיגמר. רגע, יש לי אפשרות עכשיו לפתוח ביצה סגולה, ודווקא כאן מקבלים פטים נדירים. יאללה. בואו נראה איזה פט אנחנו הולכים לקבל עכשיו. קיצור, בזבזנו את כל הכסף על בייבי גובלין. הוא די נדיר. ובואו נראה מה הוא מוסיף לנו. איפה אתה? הנה, מצאתי אותך. רק 1.75? זה הכל כאילו. טוב, לטעות אלו זה 1.1. חתול זה 1.2. אז הלטעה הזאת הולכת לפנסיה. ואתה הולך להצטרף לחבורה. יופי. אז עכשיו אני וחבר'ה יוצאים למלחמה. מה זה? איך פתחתי את הטבלה הזאת? או, אז זה צ'ופרים לשחקנים חדשים. אז כמו שאתם רואים, שוב פעם קיבלתי שיקוי במתנה. תודה רבה. באמת תודה. ונכון, יש לי הרבה שיקויים בתיק. וזה תכלס אותו דבר, פשוט כאן מוסיפים 30 דקות וכאן רק 15. ונתחיל מה-15 הזה. זה שיקוי כוח. יאללה, שתינו אותו. איך זה אמור לעזור לנו? איך? עכשיו אני עושה יותר דמג', כן? אחלה! טוב! אז אני, כמו שאמרתי לכם, צריכה שיהיה לי יותר כסף. גם אני רוצה לסיים גם עם המשימה הזאת, כי א', האבירים האלה באמת ממש מוסיפים לי למשכורת, וגם אני רוצה שסטיב, קוראים לו סטיב, כן? שהוא ייתן לי יותר ניסיון ויותר כסף. הוא לא ביקש להרוג אורקים, אבל הם עומדים כאן. יו, אבל מי שלא עומד כאן זה אבירים, וזה באמת בעיה. הנה, הנה! כן, כן, תעצור, תעצור לרגע, אני צריכה אותך, כן, אני צריכה אותך, אני צריכה שתעמוד, אני צריכה שלא תברח, ואני צריכה שגם אף אחד לא יהרוג אותך. טוב, ואתה תהיה האחרון כאן, כי אני רוצה לעלות, ואני רוצה לראות מה יש לנו כאן. אימאלה, תסתכלו על האבירים האלו. ואם אני הולכת לתקוף אתכם, אתם גם לא הולכים להרוג אותי? כאילו, באמת? לא! כן, יש לו 6,000,000 בריאות, וזאת אומרת שאם אני רוצה להרוג אותו, אני צריכה לבזבז הרבה זמן על זה. תכלס כבר לא כזה הרבה. גמרתי לו כבר רבע מהבריאות. ומעניין כמה כסף הוא הולך להוסיף לי, וגם מעניין איזה נשק הוא הולך לתת לי. וזה בעצם בוס! אבל איזה בוס אתה, אם אתה לא תוקף אותי? טוב, אבל לפחות יש לך כסף, וזה כבר טוב. כי אני רוצה לבזבז את הכסף הזה על השטויות שבא לי, כן? ומה שבא לי זה אפגרדים ופטים. וזה אומר שאתה הולך לממן את זה. ועוד כמה מכות, עוד כמה מכות, וסיימתי איתך! ותכלס קיבלתי בדיוק אותה חרב שיש לי כבר. הנה, זה זאתי. אגב, אפשר למכור אותן.
או שאפשר לא למכור אותן. אפשר לאסוף עוד אחת כזאת, ואחרי זה לחבר את כל הנשקים האלו, ולשדרג את החרב הזאת בדרגה? זה מה שאני אנסה לעשות. קיצור, אנשים, אנחנו עדיין צריכים להרוג אבירים, אחרת אנחנו לא נקבל קווסט חדש. כן, אז תעמוד כאן. עוד כמה מכות ואתה מסודר, או יותר נכון אני מסודרת, אתה לא ממש, אתה פשוט הולך לבית קברות, או שיותר נכון אתה פשוט נעלם, כן, זהו. לא נשאר לנו הרבה, כן, כמעט סיימנו עם כל הגדוד הזה, יופי, יופי, אתם רואים? עכשיו כל מכה שלי זה 50,000 דמג', אחלה. ואתם רואים מה נשאר לי לעשות? להרוג רק עוד שני אבירים. אז אחד, ואתה תהיה השני, זהו. זהו, כן, הנה כמה מכות וסיימתי איתך, יופי. טוב אנשים, אנחנו חוזרים לסטיב. סטיב, איפה אתה? אני צריכה שתיתן לי יותר כסף, אני צריכה שתיתן לי אקספי. אני באמת צריכה את זה, אפשר בבקשה לקבל משהו? תכלס, הוא לא נתן לי כזה הרבה, אבל יש לי כבר 300,000 דולר. אז את יכולה בבקשה להרוג דארק קומנדר בשבילי? זה הבוס הזה. אבל לא ראית שהרגתי אותו כבר? לא, אבל באמת הרגתי אותו. טוב, כנראה שהוא לא רע. אוקיי אנשים, בואו נראה מה עוד יש לנו כאן. וכאן יש לנו חרב חדשה. וואו, עם פאוור 50. והיא בדרגה לג'נדרי. מצוין! טוב, איזה עוד פט אפשר לקנות? כי אם כבר הגענו לאזור חנויות, אז למה לא לבזבז קצת מהכסף שאספנו על דברים כיפיים? כמו פטים למשל. כן? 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 אז מה קיבלנו? מה קיבלנו? קיבלנו עכביש. עכביש גם מצטרף לצבא שלי. טוב, הולך להצטרף בעוד שנייה. עכביש, כמה אתה מוסיף? אתה מוסיף 2.5. טוב, ליטה, אני מצטערת. אבל גם את הולכת לפנסיה, ואתה מצטרף לצוות. אוקיי, עכשיו אנחנו הולכים לשדרג את הדברים שאנחנו צריכים לשדרג, כלומר, כוח, אינבנטורי ומהירות הליכה. ועכשיו אנחנו צריכים 375,000 דולר כדי להגיע ללבל 5 של כל אחד מאלה. אין בעיה. 375,000 דולר זאת באמת לא בעיה. במיוחד אם אנחנו הולכים להרוג אורקים על הדרך, כן, כי מכה אחת הם כבר מתים, כמו שאתם רואים. וגם אפשר לקבל יותר כסף אם אנחנו א', נסתדר עם אבירים, הנה, 3 מכות ועניין סודר, וב', אם אנחנו נהרוג בוס, בוס תעמוד כאן, כן, איפה אתה, איפה אתה, יופי, אותך כבר הרגתי, אז אתה תהיה הבא בתור. אני צריכה א', שוב פעם, לסיים עם הקווסט, וב', אני צריכה לקבל כסף ממך, כן. וואו, וזאת לא חרב רגילה, אתם רואים? אתם רואים? אפשר לעשות מכת קריט! נפלא, נפלא! אתם רואים? אנחנו משתדרגים ממש מהר! קיבלנו כל כך הרבה נקודות בבת אחת, וזה בזכות החרב החדשה הזאת שקיבלתי. אומייגאד! אז כבר יש לנו כמעט 300,000 דולר, טוב, האמת קצת פחות. אוקיי, 250,000 דולר. ומה זה היה? תראו, קיבלנו עוד חרב סגולה כזאת. וזאת אומרת שאפשר לחבר ביניהן, כן, ולקבל חרב חדשה, אתם הולכים לאבד את הנשקים האלו. טוב, בסדר, כי אני רוצה לחבר אותם. ואולי זה עכשיו נהיה יותר חזק מהחרב שלי? לא. 34, ושלי זה 50. אבל זה גם בסדר. ומה זה? תראו, הגענו ללבל של בגינר, אז אנחנו כבר לא נובים. היי, זה מגניב, אני כבר לא נובית. אבל איפה כל הכסף שלי? לאן הוא הלך? עוד לא הספקתי לבזבז אותו אפילו. אז כנראה שהכל התאפס והפכתי ליותר חזקה. טוב, אז בן אדם היחידי שעכשיו יכול לתת לי כסף זה אתה. כן, אני הולכת אליך, אני צריכה שתעזור לי, אני צריכה שתשלם לי משכורת. כן, כמו שאתה רואה, אין לי כסף בכלל, אז איזה יופי שסיימתי עם המשימה שלי. והוא נתן לי 100,000 דולר, ממש ככה להתחלה. אז את יכולה שוב פעם להרוג בוס בשבילי? עכשיו הוא רוצה שאני אהרוג 5 כאלה. תקשיב, למה אתה לא עושה את זה בעצמך? אתה רואה, עכשיו אני לא ממש בכושר. כן, כי לקחו לי את כל הכושר שהיה לי. היה לי יותר מ-75,000 נקודות. אבל תכלס זה לא מפריע לי בכלל. כמו שאתם רואים, אני צוברת ניסיון ממש מהר. כבר יש לי 37,000 נקודות.
וכבר סיימנו עם הרבה אורקים, וזאת אומרת שאנחנו נוכל להסתדר גם עם הבוס עצמו. וגם בואו נתאמן קצת על האבירים האלו. אני צריכה שיהיה לי יותר כוח. כן. אז אתה גם מצטרף לחבר שלך, וגם אתה, כן, אתם הולכים לבית קברות, אני מצטערת, אבל אלו החיים, כן. ואגב, מה זה? זה נראה כמו פורטל. זה נראה כמו פורטל לדנג'ן. ויש מצב שזה באמת פורטל לדנג'ן, אבל אנחנו משום מה עדיין לא מצליחים להיכנס לשם. אולי כי עוד לא סיימנו עם שאר המשימות. אין בעיה. אין בעיה, כי עכשיו אנחנו הולכים לסיים איתן. אבל לא הייתי צריכה להרוג אבירים. הייתי צריכה להרוג רק בוסים. אז אתם מחכים לי? הנה. סתכלו מי הגיע, סתכלו מי הגיע אליכם. אני צריכה שתמותו כמה שיותר מהר. יופי. נגמר לי מקום באינבנטורי. אז אפשר למכור משהו? הא, סתכלו. אפשר א', שוב פעם, לחבר את הכחולים האלו. יאללה. קיבלנו נשק יותר חזק. ואפשר שוב פעם לחבר ביניהם? כן. וכל אחד מהם עולה 750 מטבעות. אגב, אפשר גם לחבר את החרבות האלו. חרבות מאבן. פעמיים. ובעצם זהו? סיימנו איתן? טוב, אז חיברנו. ניקינו מקום. ועכשיו, כן, ממש בקלי קלות, אנחנו נוכל לסיים גם עם הקווסט הזה שנתן לי סטיב. סטיב מהחווה. יופי. איתך גם סיימנו. עכשיו יש לי 370 אלף דולר, וזאת אומרת שאנחנו נוכל לקנות את כל האפגרידים שראינו שם, כן, כי תכלס מה שהיינו צריכים זה שיהיה לנו רק 375 אלף דולר. תעצור לרגע, תעצור לרגע, אני צריכה להרוג אתכם עוד פעמיים, כן, אותך, ואת הקולגה שלך, את הגבר הזה שעומד כאן, הנה, אני רואה אותך, אז תעצור, תעצור לרגע, יופי! תראו, יש לי כבר 350 אלף כוח? יפה! אנשים, יש לנו כמעט 700 אלף דולר. וזאת אומרת שאפשר לחזור. אגב, סתכלו, יש כאן כניסה למערה, ואנחנו צריכים שיהיה לנו 500 אלף דולר כדי להיכנס לשם. אין בעיה. אני בטוחה ב-100% שאחרי הכל, בכל זאת, יישאר לנו מלא כסף. ואם לא יישאר, אנחנו נרוויח אותו בצ'יק צ'אק. פשוט נהרוג כמה בוסים וזהו, ונוכל להיכנס לדאנג'ן. אני מאוד מקווה שזה דאנג'ן. טוב, אני בא. ראית אותי? ראית אותי הורגת את כל הבוסים? אז קיבלתי בף חדש. תוספת של 10% לקוח. תודה רבה, באמת. אז כל הכבוד לך, סיימת את כל המשימות. אז עכשיו אני פותח לך פורטל לאזור חדש. אומייגאד, איזו התרגשות. אז איפה יש לך פורטל? איפה יש פה פורטל? טוב, לפני הכל קונים אפגרידים כמו שהסכמנו, כן. אחרי זה נחזור או שלפורטל או שלמערה. אבל לפני הכל אפגרידים. כן, אמרנו שלפני הכל יהיו אפגרידים. יופי, אין לנו מספיק כסף למערה. והסתבר שלא קיבלנו תוספת מטבעות מהגבר הזה מסטיב, אבל בסדר, זה לא כזאת בעיה. אז אפשר להיכנס לפה? אפשר? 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 לא. אז זה סתם אבן, זה לא פורטל, הבנתי. אז אנחנו לא הולכים לחזור לכאן. אנחנו הולכים להיכנס רק למערה הזאת, רק לדאנג'ן הזה, כי משום מה יש לי תחושה שזאת כניסה לאזור חדש. אז יאללה, תוסיף לי בבקשה כמה עשרות אלף של מטבעות. וגם אתה. כדי שסוף סוף אוכל להיכנס לשם. אני צריכה שתעזרו לי. כן, אני צריכה את העזרה שלכם. יופי, מה שנשאר לי זה רק 15 אלף מטבעות. ואתה תהיה אחרון. כן, אתה תהיה אחרון. וזהו, אני נכנסת למערה הזאת. אתם מוכנים? אתם מוכנים? יאללה, נכנסנו. אז לקנות כניסה ב-500 אלף דולר? כן. אז קנינו, אפשר להיכנס. אפשר? הייתי בטוחה שזה דאנג'ן. אבל זה לא נראה כמו דאנג'ן. זה נראה כמו אי באמצע אוקיינוס. אוקיי. אבל מה קורה כאן ומה אנחנו צריכים לעשות פה? אנחנו נראה בפרק הבא. ובינתיים תצפו בסרטונים האלו, תירשמו לערוץ וניפגש איתכם ממש בקרוב. ביי ביי.